נוזלים ואלקטרוליטים. Direct Current Polarization, פולריזציה בזרם ישיר. כפי שאנחנו יכולים לראות כאן, כשהמתג פתוח, בתוך המבחנה האלקטרונים נעים בחופשיות. כלומר, הם מושפעים מהקרינה הסביבתית או מרשת החשמל. בסגירת המתג, האלקטרונים האדומים הטעונים בפלוס נדבקים לדופן הכחולה. האלקטרונים הטעונים במינוס הכחולים נדבקים לדופן האדום. בפתיחת המעגל, הדברים חוזרים לקדמותם. שוב פעם, הקרינה הסביבתית משפיעה. Alternative Current Polarization, פולריזציה בזרם חילופין. עם זרם חילופין אנחנו יכולים להתבונן שכל פעם שהזרם מחליף צד, האלקטרונים מחליפים צד. פה הם מצוינים בפלטה אדומה ופלטה כחולה. בפתיחת המעגל, האלקטרונים חוזרים לקדמותם. הקרינה הסביבתית משפיעה. מדע הופך לתרופה. כתוצאה ממחקרים וניסויים קליניים הורחב ידע האדם, מה שגרם לשיפור בתרופות ובתרפיות נדרשות. חשוב מאוד לזהות את המקור החבוי לאי האיזון, על מנת לתת לחולה את הטיפול הנדרש לאיזון הגוף. מכונה מופלאה. הגוף האנושי הוא מכונה מופלאה, המתפקדת כמעט לגמרי באופן אוטומטי, ומייצרת אנרגיה המובלת באמצעות נוזלים חיוניים, מזונות וחמצן. אלקטרוליטים, תהליך עדין המשלב פירוק קשרים בין קטיונים, מולקולות טעונות בפלוס, ואיונים, מולקולות טעונות במינוס, ושחרור ריאקציה כימית המשחררת אנרגיה. אלקטרוליטים משפיעים על תפקוד הגוף. לרמות הנוזלים האלקטרוליטיים בגוף ישנה חשיבות מכרעת על יכולת הגוף לתפקד באופן אפקטיבי. אלקטרוליטים משפיעים על המטען החשמלי של התאים, במיוחד על עצבים ושרירים, תפקודי לב ומוח. בדיקות מעבדה. הזמן בין לקיחת הדגימה לבדיקתה הוא קריטי, ועלול לגרום לתוצאות שאינן תואמות את המציאות באותו הרגע. תפקיד האחות לאשר או לא לאשר ממצאי מעבדה ולהקל את הדיאגנוזה והטיפול של חוסר האיזון. חשמל ותאים. 1. דפולריזציה של התא הוא תהליך בו התא משחרר אלקטרונים חיוניים. 2. הגעת התא לרוויה וסגירת כל המעברים. 3. פתיחה ראשונית של התא. 4. רפולריזציה של התא הוא תהליך בו התא מתאזן באמצעות אלמנטים שליליים. 5. היפרפולריזציה הוא תהליך בו התא מוטען כולו באלמנטים שליליים. 6. רסט פוטנציאל נקודת איזון. שאלות ביו רמב"ם למשה בודואן.